אחי, יש לך אולי מפתח שוודי? לא? שוודי קטן, אני צריך 5 דקות, אני מחזיר לך. שוודי רגיל, נפתח נסגר עם אופציה. כן. אינך? וואלה, ושפיץ פלייר? אינך במקרה שפיץ פלייר באוטו? לך תבדוק, אולי יש לך איזה שוודי או שפיץ פלייר או איזה כלי מתכתי כלשהו. אני צריך לעשות איזה עבודה. התקעתי בלי? הבנתי אותך. אתה לא מתקשר, יעני, אתה רוצה להתעלם מהסביבה שלך, נכון? אחי, בבעיה אם תדע לך את זה. אבל לא אני אמרתי לך. אני סך הכל ביקשתי שוודי. להתראות. לפחות שלום אתה יכול להגיד, יא מניאק. איך מפה? יא מניאק.